תרשמו לי רשימת קניות, תזכרו כמה פירות וירקות, צריכה הרבה גבולות, חצי גוף יספיק לי בלי כל השטויות. תבחרו לי את הבגדים, מכנסיים ארוכים ולא צמודים, יהיה לי נוח עם עניין, משחק שיעביר לי את הזמן. שאת לא מאחת
איפה זוהר לוי? עוד שני שירים או אחד? אוקיי. אני מותשת, אבל גם רגועה.